שר החינוך ושר האוצר על מתווה החופשים מחדש, כך זה נראה. הורים יקרים, בשעה טובה אנחנו שמחים לבשר לכם שאנחנו מתאימים את החופשות להורים ומקצרים את ימי החופשה בעשרה ימים בשנה. הורים לא יצטרכו עוד לבחור בין פרנסה לבין הילדים. כבר בחופשת פסח הקרובה, מה-25 במרץ, יום ראשון, ועד ה-29 במרץ, יום חמישי, במקום שהילדים יסתובבו בזמן הניקיונות או לא יאפשרו להורים לצאת לעבודה, הילדים יהיו בבתי הספר, בבתי הספר של החגים. טוב, אז לא כולם ממש מרוצים מהמתווה החדש של שר החינוך והאוצר. פיצ'י דובינר מוביל מאבק חוק חינוך חינם. פסקו, אני יושב ראש ארגון ההורים. ערב טוב לשניכם. ערב טוב. ערב טוב. פורום ועד ההורים היישובים. אז מי מתנגד, פז? אני מתנגד. אני מתנגד במיוחד כששומע עכשיו את כבוד השר, באיזה פאטוס, באיזה חגיגיות, על מה אנחנו מדברים, בסך הכל על כמה ימי חופשה, והשר מדבר איתנו שההורים לא יצטרכו להחליט בין הפרנסה ובין הילדים. נו באמת, קצת רצינות. יש במדינת ישראל הפרטה של החינוך, שהשר נותן לה יד, מפריטים לנו את החינוך. מדינת ישראל, מדינת ישראל, מדינת עם הספר, מפריט את החינוך. פז, תן לפז לדבר. א', קודם כל זה יום של בשורה ויום של חג. אנחנו עושים מאבק ארוך לנושא צמצום הפערים בין החופשות של הילדים וההורים, וההישג היום הוא הישג משמעותי להורי ישראל, פורום ועדי הורים היישוביים, שמוביל את המהלך הזה כמו הצפיפות בכיתות וכמו הסייעת הנוספת בגנים, הצליח גם הפעם לייצר שינוי מערכתי, גם תשלומי הורים נכנסנו אליהם וגם שם נחולל שינוי, אבל אין לקשור בין הדברים. העובדה שהיום הצלחנו להניע 400 מיליון שקל מתקציב המדינה, 400 מיליון שקל שירדו, יחדו לכיס ההורים, ההורים יקבלו את הכסף הזה. אני מקווה שעם ישראל סוחר טוב טוב את הבשורות שכל חודשיים שלושה מביאים לנו, ואני דרך אגב, אין לי לא דבר ולא חצי דבר מול הפורום, אבל לא יכול להיות. וסיפרו לנו על הצהרונים, לא היה ואין כלום. סיפרו לנו על כל מיני שינויים, אין בהם כלום. יושבים, עושים לנו מסיבות עיתונאים, מספרים לנו סיפורים, ובסופו של דבר, החינוך הולך בנייה עוד ועוד עוד יקר. אנחנו עשינו מאבק על הצפיפות. אתה צריך לקחת את הפורום, 300 מיליון שקל בשנה, רצינית. איפה אתם הייתם במחאה האחרונה? 300 מיליון שקל תוספתי כל שנה רק על הכיתות. 600 מיליון שקל תוספתי כל שנה על הצפיפות. 900 מיליון שקל תוספתי על הצהרונים. זה כסף שהולך לכיס של ההורים. ועכשיו עוד 400 מיליון שקל לחופשות. אם הכל כל כך טוב, אני שואל איך הכל כל כך רע. איך הפערים רק הולכים למעריקים. תודה לשניכם הצופים. ישמחו להגיד לכם בדף הפייסבוק. להמשיך ולא לשלם את תשלומי ההורים. פיצ'י ופז. ולעשות מחר רצינית, ואני קורא לשר, קורא לשר ללכת לפי חוזה המדינה שאמר, מדינת ישראל תהיה עם חינוך חינם לכל עם ישראל. תודה רבה לכם. תודה לכם. טוב, מכאן אנחנו...